הכיוונית היא אחת היכולות הבסיסיות ביותר של בעלי חיים, בין אם מדובר בתנועות זהירות או בנדידות של עשרות אלפי קילומטרים. בעלי חיים נעים כדי להשיג מזון, כדי לברוח מטריפה, כדי לווסת את חום הגוף שלהם, כדי לעבור לאזור בו תנאי המחיה טובים יותר, וכדי להתרבות ברבייה מינית. אין זה מקרה שיחידה זו התנועה באה אחרי היחידות שעסקו בחושים. לתנועה, בעיקר כאשר פעילה, יש משמעות בעיקר בהקשר של חישה. הצ'יטה רואה את האימפלה, והאימפלה חשה את הצ'יטה. רק כך הצ'יטה יכולה לרדוף והאימפלה לברוח. כן, נכון, אלה הצ'יטה והאימפלה שהבנים שלי, ערן ורועי, צילמו בקניה, ושדודי איוון ונטע כשר עיצבו לפתיחון המקסים של סרטוני הקורס. אבל גם יצורים פחות משוכללים חייבים לחוש את סביבתם ולהחליט לאן הם נעים. תנועה יכולה להיות פעילה כמו הליכה וריצה, שחייה או תעופה. או יכולה להיות סבילה באמצעות זרמי המים או הרוח, או באמצעות יצורים חיים אחרים אליהם נצמדים. לשם תנועה התפתחו מגוון איברים, סנפירים, רגליים, כנפיים, שוטונים ומנועים משוכללים של חיידקים. בתנועה יצורים חיים מושפעים משני סוגי כוחות. הכוח הראשון הוא כוח המשיכה של כדור הארץ. במים, כוח זה פחות משמעותי. אבל כיצורים יבשתיים, כוח המשיכה הוא כוח מולו אנחנו צריכים להפעיל התנגדות פעילה באמצעות שרירים, והתנגדות סבילה באמצעות השלד. כדי לעמוד זקוף, עלינו להפעיל מגוון שרירים, כמו גם לנעול את המפרקים של העצמות. בעלי חיים למדו לנצל את כוח המשיכה גם לצורכי תנועה. למשל, אנחנו נופלים קדימה כל צעד שאנחנו עושים, ובכך אנחנו נעזרים בכוח המשיכה כדי ללכת. הקבוצה השנייה של כוחות הפועלים על יצורים נעים נובעים מהתווך בו היצורים חיים, אוויר, מים או קרקע. כוחות אלה כוללים התנגדות וחיכוך. גם כאן היצורים החיים למדו לנצל כוחות אלה כדי לנוע, לשחות ולעוף. למשל, כאשר אנחנו שוחים במים, אנחנו מרגישים מצד אחד התנגדות חזקה של המים, כאשר אנחנו מתקדמים. ומצד שני, התקדמות שלנו באמצעות תנועות השחייה מנצלת את ההתנגדות הזאת. נרחיב על כוחות אלה בסרטונים המוקדשים לתנועה, בטווחים השונים. סוג החיכוך הזה הוא חיכוך דינמי, המושפע ממהירות התנועה יחסית בין הגוף הנע והתווך בו הוא נע. סוג נוסף של חיכוך מכונה חיכוך סטטי, שאינו תלוי בתנועה. חיכוך זה מונע למשל מהאבנים להחליק במורד המדרון. לחיכוך הסטטי תפקיד חיוני להליכה ולעובדה שהרגל שלנו לא מחליקה כאשר אנחנו צועדים. כל מי שהחליק פעם על קרח או על כתם שמן, עליו חיכוך זה קטן מהרגיל, אמור לדעת עד כמה חיכוך זה חיוני. כדי לנוע צריך מנוע. המנוע בו משתמשים כל בעלי החיים הם שרירים. שרירים אלה עליהם תלמדו בתחילת היחידה, התפתחו ממנועים תוך תאיים, הקיימים כבר ביצורים חד תאיים ואפילו בחיידקים. יצורים משוכללים בדרך כלל לא מסתפקים במנוע, אלא מחברים אותו למרכב כלשהו, כלומר לשלד. בעוד שהשרירים שמורים מאוד באבולוציה, השלד מגוון מאוד. לנו החולייתנים יש שלד פנימי, לפרוקי הרגליים שלד חיצוני, וליצורים רבים יש שלד הידרוסטטי. על שרירים ועל שלדים נלמד בסרטון הראשון. ביחידה הזו נדון בכל צורות התנועה. לתווך השפעה מכרעת על תנועה, ולכן למרות ההבדלים העצומים בין צורות התנועה של יצורים שונים בכל תווך, החלטנו לחלק את היחידה הזאת לסרטונים לפי התווך. מים, קרקע ואוויר. מאחר והרבה מהתנועות הן מהירות מאוד וקשה לעקוב אחריהן בעין, רכשנו מצלמות חדישות המצלמות במהירות גדולה והמאפשרות לנו להאיט את התנועה בצורה שהעין שלנו יכולה לקלוט ולהבין אותה. כמעט 90% מההיסטוריה של החיים הייתה בים, ורק לפני כ-450 מיליון שנה עלו בעלי החיים הראשונים ליבשה. בסרטון השני נלמד על מגוון צורות התנועה במים, בהם אפשר לשחות, לצוף, להיסחף, לזחול וגם ללכת על הקרקעית. היו אלה פרוקי הרגליים שיצאו לראשונה מהמים ליבשה, והסרטון השלישי יוקדש להליכה של יצורים אלה. מדובר בקבוצה הגדולה ביותר של בעלי חיים שעשו חיל על היבשה. לתת הקבוצות השונות של פרוקי הרגליים יש מספר שונה של רגליים, 6, 8 והרבה. החולייתנים הראשונים עלו ליבשה לפני כ-375 מיליון שנה. למרבה הפלא, המאובנים של החוליה החסרה בין הדגים והחולייתנים בעלי ארבעה רגליים, הטטרפודה, נמצאה על אי קפוא ושומם צפונית לקנדה.
מדובר בדג שזכה לכינוי טיקטליק. בסרטון הרביעי נבקר במוזיאון בפילדלפיה בו מוצגים העתקים של מאובן זה, ונשוחח עם אחד החוקרים שגילה אותו. מהדג בעל הרגליים הזה התפתחו כל הולכי הארבע היבשתיים שעל ההליכה שלהם נלמד בסרטון החמישי. בסרטון זה נראה גם שחולייתנים משחקים את משחק הים יבשה ים שהיה אהוב עלינו בילדותינו, ושקבוצות שלהם שבו לים בתקופות שונות, ואפילו איבדו את הרגליים שלהם. לשם כך, נבקר במצרים ולראות מאובנים עם לוויתנים עם שרידי רגליים בלב המדבר. מספר קבוצות של חולייתנים, דינוזאורים, ציפורים ובני אדם, למדו ללכת על שתי רגליים, מה שפינה את שתי הרגליים הקדמיות למגוון שימושים, מתעופה ועד שימוש בכלים. בסרטון השישי נלמד על הליכה על שתיים, בדגש מיוחד על הייחוד של ההליכה של בני אדם. תעופה היא מבחינות רבות צורת התנועה היעילה ביותר, והיא התפתחה באופן עצמאי ארבע פעמים במהלך האבולוציה, בחרקים, בפטרוזאורוסים, בציפורים ובעטלפים. בסרטון השביעי נלמד על הקבוצות השונות, בדגש על הדומה שנובע מאילוצים פיזיקליים וביולוגיים, וכמובן על השונה. בסרטון השמיני והאחרון נסכם את היחידה ונלמד קצת על תנועה מעשי ידי אדם, מהמצאת הגלגל ועד הטיסה לירח. יאללה, זזנו.